שלום וברכה, אני שמחה לראות קהל רב כל כך שמתעניין בהיסטוריה היהודית ובקבלה. יכול להיות שכשאני אומרת את המילה קבלה, או כמו שאתם אומרים קבלה, אנחנו מתכוונים לדברים אחרים. אני אסביר עוד מעט למה אני מתכוונת, אבל אני אתחיל במה שמתכוונים לזה היום בעולם המערבי. אילו הייתי יכולה להעניק פרס נובל לשיווק, הייתי מעניקה את פרס נובל לשיווק למרכז לקבלה. משום שהיסד הרב ברג, משום שהמרכז לקבלה בחוף המערבי הצליח לשכנע עולם שלם בקיומה של מציאות לא קיימת, להצליח למכור אותה באופן שמעולם לא נמכרה קודם, ולשכנע את כולם שהם זקוקים לכך. יש לומר שזה בהחלט דבר ראוי לתהילה, משום שאף פעם לפני המאה ה-20 איש לא מכר קבלה. קבלה לא הייתה למחירה. היא לא הייתה נושא ללימודים של נשים וגברים ביחד, ללימודים של יהודים ולא יהודים ביחד. היא הייתה שייכת לתחום אחר לגמרי. אבל הואיל והמרכז לחקר הקבלה, שכאמור זכאי לפרס נובל לשיווק, הצליח לשכנע את כל העולם שקבלה זה נושא שראוי לעסוק בו בכל הקשר, בלי לדעת עברית, בלי לקרוא ספרות קבלה, בלי להכיר היסטוריה יהודית. אפשר לומר שהרב ברג הצליח, הוא לא רב באמת, אבל נאמר, קורא לעצמו כך, אבל הוא הצליח לשכנע את הציבור שבעולם הבטר מלחמתי, העולם שאחרי מלחמת העולם השנייה, בזמן שעלה העידן החדש, שבו כל הדברים שווים זה לזה ולשום דבר אין ערך, אפשר לקרוא לזה השוק הגדול של כל השטויות וההבלים בעולם, שכולם שווים אחד לשני. שום דבר לא קדוש, שום דבר לא יותר חשוב או פחות חשוב, אין שום הבדל בין קלפים, בין קצת בודיזם, קצת קבלה, קריסטלים, חוטים אדומים, שטויות, ירקות, ויטמינים, הכל אותו דבר. כלומר, מה המשותף לכל זה? שזה טוב מאוד לבריאות שלך. קבלה מעולם לא עסקה בבריאות של אף אחד. כלומר, אני אומרת, זכאי המרכז לחקר הקבלה לפרס נובל בשיווק, משום שהוא לקח רעיון שמיסודו שייך למקום אחר לגמרי, שייך לעולם שאפשר להגדיר אותו ככה בשלושה משפטים. קבלה היא ספרייה ענקית של מאות ספרים ואלפי כרכים שנכתבו בידי יהודים שסבלו סבל נורא מידי ההיסטוריה. תרשו לי להבטיח לכם שאם לא היינו סובלים סבל נורא בהיסטוריה, לא היינו כותבים קבלה. קבלה לא נועדה לשעשע אף אחד בנוסח האישי שעושים אותו היום. היא לא נועדה לספר חידות או בדיחות או לעסוק בבריאות הפרט או בחיפוש הרוחני של היחיד או של היחידה. אין לי שום ביקורת נגד זה. כל אדם רשאי לחפש את דרכו ואת בריאותו ואת רוחו, אבל זה לא נכון לקרוא לזה קבלה. משום שקבלה, חברים, היא היסטוריה של הדמיון היוצר בהקשר דתי, שנכתבה בידי מפסידים, מובסים, אנשים שחיו בנסיבות טרגיות, שרצו להבטיח לעצמם שמאחורי הכאוס יש סדר, שמאחורי העוול יש אי צדק, שמאחורי הזוועה של ההיסטוריה יש דין ויש דיין, שהדברים שאנחנו רואים במציאות שלנו אינם בשום פנים ואופן התחלה וסוף המעשה. כלומר, הרעיון היה שהמציאות הקונקרטית איננה בשום פנים הדבר היחיד האפשרי. אני רואה את הקבלה כספרות של חירות, כהתרסה נגד הזוועות של המציאות. ולכן ככל שהמציאות הייתה קשה יותר, ככה היצירה המיסטית היהודית בכלל והקבלה בפרט עלו כפרחו. ולהפך, בשעה שהיה טוב, לא היה צורך בספרות קבלית.
מאוד מעניין לדעת איך המקובלים קראו לעצמם. לא איך היום אנחנו רואים אותם, אלא איך הם קראו לעצמם. הם קראו לעצמם עוסקים בדברים חדשים עתיקים. זו תובנה מאוד מעניינת ומאוד מדויקת. מה זה דברים חדשים עתיקים? הם דימו את עולמם כעולם של שתי וערב. שתי אלה חוטי התשתית שתולים על הנול כאשר באים לארוג שטיח או לארוג בד, וערב מלשון תערובת וערבות הדדית, אלה החוטים המאוזנים ששוזרים בתוך חוטי הערב המאונחים. הם קיבלו מן העבר את התשתית, לכן הם קוראים לעצמם דברים חדשים עתיקים. הדברים העתיקים זה כל מה שהם קיבלו מן העבר. חמשת חומשי תורה, ספרי הנבואה, ספרי השירה, ספרי החוכמה, שמוכרים לנו כ-24 ספרים. אחריהם, המשנה והתלמוד וחכמים ותוספות וגאונים וראשונים, עד לרגע שבו התחילו ליצור את הקבלה. מה הרגע ההיסטורי שבו התחילו ליצור את הקבלה? אחרי מסעי הצלב שהיו בין 1096 ל-1296, מאות שנים איומות מחרידות שכל קהילות ישראל באירופה נשמדו ונהרגו ונוצרו בעל כורחם. אחרי השנים האיומות של 1096 עד 1296, התחילו אנשים בספרד, בין ברצלונה לחירונה, ליצור עולם חדש שהם קראו לו דברים חדשים עתיקים. אבל כאשר הם אמרו דברים עתיקים, כמו שאמרתי, הם התכוונו לכל המסורת היהודית לפניהם. כאשר הם אמרו דברים חדשים, הם התכוונו לחוטי הערב שהם שזרו לתוך חוטי השתי, לדברים החדשים שהם הכניסו לתוך הדברים הישנים, לרעיונות החדשים שהם הכניסו לתוך הרעיונות הישנים, ויצרו טקסטורה חדשה. המילה טקסט, המילה טקסטיל והמילה טקסטורה, כולם באות מאותו שורש טקסרה, לארוג, לארוג, כלומר ליצור מארג, שטיח. אנחנו יוצרים טקסטים ממילים, מחיבור של מילים ישנות וחדשות. אנחנו יוצרים טקסטילים משתי וערב, מחוטי השתי ומחוטי הערב. ואנחנו יוצרים טקסטורות חדשות מתוך העולמות הישנים. זה מה שעושה הקבלה. אבל כדי להבין קבלה, מוכרחים להבין את השתי, את התשתית, את אבן השתייה, שממנה נגזרים הדברים. אני רוצה ברשותכם להתחיל לא במאה ה-13, אלא ברגע שבו התחילה המיסטיקה היהודית, והדברים התקשרו מיד אחד לשני. בשנת 587 לפני הספירה, חרב בית ראשון. אנחנו עד היום מתאבלים וזוכרים את מגילת איכה בתשעה באב, כאשר אנחנו זוכרים את חורבן בית ראשון. מה עוד קרה בחורבן בית ראשון מלבד זה שירושלים נכבשה בידי מלך בבל, שהמקדש נחרב, שהמרכבה והקרובים נלקחו לבבל, שהכהונה נשלחה לגלות? נוצרה תפיסת עולם חדשה שלה אנחנו קוראים מיסטיקה יהודית. הרגע שבו היא נוצרה זה חזון יחזקאל. יחזקאל בן בוזי הכהן על נהר כבר בבבל מספר לנו: ויפתחו השמיים ויראה מראות אלוהים. יחזקאל מבטיח לנו שאלף שנה אחרי משה רבנו הוא רואה דברים בשמיים. לפניו אף אחד לא ראה. מימי משה שהוא ראה את המרכבה ואת המנורה ואת המקדש ואת הדברים שהרכיבו את קודש הקודשים, מימי משה שתיאר את זה לבן אחותו בצלאל והסביר לאחיו אהרון, איש לא ראה בעיניו את מה שהיה בעולמות עליונים.
במשפט אחד, לכל מה שהוא ראה, קראו מרכבה. על פי הפסוק, ולתבנית המרכבה, הקרובים זהב, לפורסים ושוחחים על ארון ברית אדוני. ככה מתאר דוד לשלמה בנו את מה שצריך להיות בקודש הקודשים. מניין לקוח הביטוי הזה? מספר שמות, כאשר אלוהים אומר למשה, תעשה בקודש הקודשים של המשכן כתבנית כל מה שהוראת בהר. שימו לב לפועל בעברית, משה הוראה. הוא לא ראה לבדו, אלא הוא הוראה משמיים. הראו לו מן השמיים מראות אלוהים. האדם הבא אחריו שראה מראות אלוהים היה יחזקאל בן בוזי הכהן אחרי חורבן המקדש. מה עושה יחזקאל? הוא אומר משפט פשוט מאוד, כל מה שחרב בארץ קיים לנצח בשמיים. המציאות הארצית היא בשום פנים ואופן לא סוף פסוק. המציאות הארצית שחרבה, יש לה עוגן אחיזה בעולמות עליונים. יש מרכבה בשמיים, יש קרובים בשמיים, יש מלאכים בשמיים. כל מה שהיה בתוך קודש הקודשים בבית ראשון, אומר לנו הנביא יחזקאל בחזון המרכבה, מצוי בעולמות עליונים. משנת 586 לפני הספירה, כאשר חרב בית ראשון, והנביא יחזקאל מספר לנו שכנגד המקדש האחד שחרב בירושלים, הוא רואה את ההיכל העליון בשמיים, ובו לנצח כל מה שחרב בשמיים, כל מה שחרב בארץ, נוצר הדפוס המיסטי שקוראים לו מסורת המרכבה. מרכבה מהפסוק ולתבנית המרכבה הקרובים זהב, לפורסים ושוחחים על ארון ברית אדוני. המרכבה היא מה שהיה בקודש הקודשים. המקום שבו אלוהים נגלה לכהן הגדול פעם בשנה ביום הכיפורים, כשהוא נכנס מאחורי מסך קטורת לברך לפני הקרובים, והיה מתפלל תפילה נפלאה שיגברו רחמך על כעסך, ככה הוא הפציר בקדוש ברוך הוא. ברכה טובה מאוד להורים לילדים, תמיד צריך להגיד להם, תמיד שיגברו רחמך על כעסך. אבל מכל מקום, מבחינתנו, מהרגע שיחזקאל יצר את התבנית, מה שעבד בארץ, אובדן קונקרטי לגמרי, נמצא בקיום נצחי בשמיים באופן שאי אפשר לפגוע בו. כלומר, היהודים יצרו מרחב שמימי חדש שקראו לו עולם המרכבה. מהמאה השישית לפני הספירה ועד המאה ה-13, המיסטיקה היהודית המרכזית הייתה מיסטיקת המרכבה. כאשר בחורבן בית שני לקחו את אותו עיקרון, אבל הכפילו אותו פי שבע. כאשר טיטוס הרס את המקדש בירושלים בשנת 70 לספירה, אמרו הכהנים והמיסטיקונים שקוראים להם בעלי ספרות ההיכלות, שבמקום המקדש האחד שחרב בארץ, יש שבעה מקדשים בשמיים. במקום המרכבה האחת, מרכבת הקרובים האחת, שהייתה בתוך קודש הקודשים, יש שבע מרכבות בשמיים. במקום 24 משמרות הכהנים ששרתו שבוע אחרי שבוע במחזוריות קבועה במקדש בירושלים עד שנת 70 לספירה, ולא שרתו יותר במשך 2000 השנה הבאות, הבטיחו המיסטיקנים שיש 24 משמרות מלאכים ששרות יום ביומו בשבעת ההיכלות העליונים שהחליפו את ההיכל שחרב. המילה היכל והמילה מקדש זה אותה מילה. זה מה שבאנגלית אומרים טמפל, בעברית אומרים היכל, ברבים היכלות, או מקדש וברבים מקדשים. העיקרון היה פשוט. כנגד כל דבר שחרב בארץ, בנינו בדמיוננו, בדמיון היוצר, שבעה פי שבע היכלות נצחיים בשמיים.
אם במקדש היינו מעלים את קורבן התמיד, את עולת התמיד, בוקר וערב, בשבעת ההיכלות השמימיים שרים מלאכי השרת בוקר וערב את שירת התמיד, את שירת קורבן השבת, את שירת המוספים, כל מה שעשו בארץ בריטואל הפך להיות לליטורגיקה, לשירת קודש. כלומר, דימינו ברוחנו שבעה היכלות. תיארנו את ההיכלות האלה בלשון שיר. חזרנו על השירים האלה יום ביומו, שבת בשבתו, בחוגים של בעלי ההיכלות. לאורך 1,700 שנה, בין 586 לפני הספירה, ועד סוף המאה ה-13, סוף מסעי הצלב, 1296, הייתה לנו מיסטיקה אחת גדולה שקראו לה המיסטיקה של המרכבה. יש לנו אלפי שורות שיר שמתארות את הכהנים המלאכים, את שבעת ההיכלות, את הברכות, את החכמים שעולים לעולמות עליונים. כל זה בשירה, בדמיון, ביצירה, בפרשנות מיסטית. זה לא מחייב אף אחד. זו איננה הלכה. זה לא חוק, זה מקביל לשירה. היה צורך עמוק בזה כדי להבטיח לעם שלא היה לו מקדש ולא הייתה לו עיר בירה והוא היה בגלות, שיש עולם מעבר לעולם הנגלה, שיש צדק מאחורי העוול, שיש נצח מאחורי הזמן, שיש סדר מאחורי הכאוס, שיש דין ויש דיין מאחורי לית דין ולית דיין שההיסטוריה לימדה אותנו. היה לזה חשיבות עצומה. יש בידינו אלפי שורות שיר שקוראים להם ספרות ההיכלות. כדי להבטיח את קיומה של הספרות הזו, ייחסו אותה לגדולי החכמים. הם לא בהכרח כתבו אותה, אבל כדי להבטיח שהיא תהיה ספרות קודש, לגיבורי ספרות ההיכלות קראו רבי עקיבא ורבי ישמעאל. אלה רבי עקיבא ורבי ישמעאל של המשנה. הם לא בהכרח יצרו אותה, אבל ייחסו את השירה הזו, את שירת הקודש של ההיכלות, לרבי עקיבא ולרבי ישמעאל, כדי להבטיח שאלה דברים של קדושה, ושם הדמיון היוצר יכול היה לבנות עולם על עולם לאורך 1,700 שנה. כאשר רבי עקיבא, שהמשנה מספרת עליו, בסיפור ארבעה שעלו לפרדס, המילה פרדס היא פרדיס, גן עדן. ארבעה שנכנסו לפרדס, מספרת לנו המשנה שהיו ארבעה חכמים שנקטו בצעד מיסטי. כלומר, הם באופן אקטיבי נכנסו לפרדס. הם לא הוראו או הועלו, אלא הם עלו ונכנסו. בפעיל ולא בנפעל. מה הם ראו? כאשר רבי עקיבא ירד מן השמיים ושאלו אותו, ספר לנו מה ראית, אין לנו מקדש, אין לנו כהונה, ספר לנו איך נראה הקדוש ברוך הוא, הרי אתה היית בעולמות עליונים. אז הוא ענה להם משפט נפלא, הוא נראה כדמות הרוח כצורת נשמה. מי שיודע איך נראית רוח, איך נראית נשמה, יודע איך נראה הקדוש ברוך הוא. תזכרו בבקשה שהפסוק הראשון בספר בראשית, רוח אלוהים מרחפת על פני המים, אותה רוח אלוהים. היתרון העצום שלנו כעם, ומה שאנחנו נתנו לעולם, נתנו את ההפשטה, את האבסטרקציה, נתנו את הדמיון היוצר, נתנו את אופק לפני ולפנים אופקים. מה זה לפני ולפנים? כך קוראים לקודש הקודשים במשנה. הכהן הגדול רבי ישמעאל נכנס לפני ולפנים ביום הכיפורים, ורואה שם את הקרובים ומדבר עם רוח הקודש בדמיון, כי רבי ישמעאל היה תנה במאה השנייה לספירה. קודש הקודשים חרב בשנת 70. אבל רבי ישמעאל, שכהן גדול היה, מספר לנו אלה השירות ששמע רבי עקיבא כשעלה לשבעה היכלות עליונים. אני חוזרת ואומרת, השירה,
הליטורגיה, הדמיון היוצר, שבעת ההיכלות, אלפי המלאכים ב-24 משמרות של מלאכי השרת, כולם, כולם פרי הדמיון היוצר, ההשראה הליטורגית, עומק הזוועה של העולם הזה, ועומק הרצון לחיות בעולמות אחרים. אני רוצה להקריא לכם משפט אחד, שאמר הסופר היהודי מרסל פרוסט, אחרי משפט דרייפוס. הוא אמר לנו ככה, ההכרח לחיות בעולם הדמיון, בשעה שנבצר ממך לשאת את שרירותו של העולם החיצוני. אני חוזרת, ההכרח הגמור לחיות בעולם הדמיון, בשעה שנבצר ממך, שאינך יכול לשאת את שרירותו של העולם החיצוני. היהודים לא יכלו לשאת את שרירותו של העולם החיצוני כעולם היחיד שקיים. הם בהחלט ידעו היטב שרומא הרסה את ירושלים בשנת 70, שאדריאנוס חרש את ירושלים לאיים בשנת 132, שלא היה מקדש ולא הייתה כהונה, שלא היה יום כיפורים במקדש ולא היה חג שבועות ועלייה לרגל, לא היו יותר שבעת המינים, חלק גדול מהמצוות לא יכלו להתקיים. אבל הם אמרו, מבחינתנו, אנחנו נחיה בעולם הדמיון, כעולם היחיד שראוי לחיות בו, בכל רגע שאנחנו לא עובדים ועסוקים בגידול ילדים ובמשפחה ובעבודה, בלילה אנחנו בהחלט יכולים לחלום וללמוד ולכתוב שירה ולפנטז ולעלות לעולמות עליונים, כי אנחנו זקוקים לזה כפיצוי על העולם הנורא שאנחנו חיים בו. הועיל וההיסטוריה הבטיחה ליהודים עולמות נוראים במיוחד, העולם היהודי יצר עולמות פנטסטיים מופלאים במיוחד, כולם בדמיון היוצר. אין לעולמות האלה שום קיום מלבד בקהילת הזיכרון של העם היהודי, מלבד בכתבי הקודש של העם היהודי, מלבד בשורות השיר של העם היהודי, מלבד ביצירה המיסטית הפנטסטית של העם היהודי. בספריית גרשום שלום, בקמפוס של האוניברסיטה העברית בירושלים, בספרייה הלאומית, יש לנו 18,000 כרכים של ספרות מיסטית יהודית. 18,000 כרכים, תארו לכם כמה שנים של ייסורים היה צריך כדי ליצור את כל היצירה המיסטית הגדולה הזו. אני רוצה לעזוב את האלף הראשון אחרי שאני אומר עוד 4 משפטים, ואז אנחנו עוברים לקבלה באלף השני. אחרי החורבן יצרו חכמים, אלה שקוראים להם רבי עקיבא, רבי ישמעאל, רבי יהושע, רבן גמליאל, יצרו עולם חדש לגמרי. הם אמרו, אסור יותר לכתוב ספרים. 24 ספרים הם הקנון היהודי, אלה חוטי השתי של התשתית שעליו אנחנו אורגים באלף את הסיפור שלנו. אסור שיהיה הספר ה-25. ברגע שהם סגרו את הקנון והשאירו בחוץ הרבה מאוד ספרים אחרים שמצאנו במגילות מדבר יהודה, השאירו בחוץ את מגילת המקדש ואת שירות עולת השבת, את ספר חנוך, את ספר היובלים, את צוואת לוי, ועוד הרבה מאוד ספרים נפלאים. אבל בגלל הצונמי הזה של החורבן, החליטו חכמים לכרוך 24 ספרים ביחד, ולהשאיר בחוץ את כל האחרים. ואז הם אמרו, אסור לכתוב את הספר ה-25. מותר לפרש כל מילה ומילה, מכל 24 ספרים, בכל דרך שאתם רוצים, כי 70 פנים לתורה. מאוד חשוב לי שתבינו את העיקרון הזה. מקדשים את פשט הכתוב. התורה, מבראשית ברא אלוהים ועד לפני כל ישראל של החומש, כל 24 ספרים, כולם קודש. אסור להוסיף אף מילה, אסור לגרוע אף מילה. אבל ברגע שעשינו קנוניזציה, מותר ורצוי ומבוקש
להיכנס לתוך הטקסט ולהתחיל לקרוא אותו קדימה ואחורה ובאלכסון ומלפנים ומאחור, לדמיין אותו, לפרק אותו, לעשות לו דיקונסטרקציה וריקונסטרקציה. הם לקחו את החופש הפרשני האבסולוטי אחרי שהם אמרו, בעולם המעשה אנחנו מחויבים לפשט ככל שאנחנו יכולים. כדי להבהיר, נאמר לנו שמור את יום השבת לקודשו, ברור, מה שהמשמעות של שמור את יום השבת זה לא לעבוד, זה ברור לחלוטין. אבל אתה יכול להגיד כל שנה מחדש מהי שבת בשבילך. שבת הקלה, שבת המלכה, שבת שירה, שבת קודש, שבת המלאכים, שבת ברכות. אתה יכול להמשיך לספר ולפנטז כמה שאתה רוצה. כלומר, שערי פירוש לא ננעלו. אתה יכול להוסיף עוד הלכות ועוד הלכות על חוקי השבת מהמקרא, ובזה עוסקת מסכת שבת, אם אתם רוצים. כלומר, הם ממשיכים לפרש את החוק כל הזמן, שנה אחרי שנה, להוסיף על החוק, להעמיק בחוק, להסביר את החוק. אבל באותו זמן הם יוצרים עולמות דמיוניים של סיפורים, שירים, מדרשים, שקוראים לסך הכל הזה אגדה. ואילו הדיון בצד המשפטי, הליגלי, המעשי, הפרקטי של החוק, קוראים לו הלכה. מה ההבדל בין הלכה לקבלה? הלכה מחייבת. הלכה קובעת את הגבולות והנורמות של הקהילה. כי חכמים קבעו שכל 10 יהודים הם קהילת קודש. כי אחרי החורבן הייתה גלות, והיו יהודים לאורך חופי הים התיכון, דרך איטליה וספרד, יוון ומקדוניה, היו קהילות ישראל בכל מיני מקומות. כל אחת ואחת מהם קהילת קודש, אם היא שומרת שבת, ואם היא מחנכת את הילדים ללמוד ולקרוא בעברית, ומשתדלת ככל יכולתה לשמור מצוות שהיו רלוונטיות לזמן ולמקום. ברור שלא שמרו את מצוות המקדש, כי אין מקדש. ברור שלא שמרו את מצוות העבדים, כי ליהודים אין עבדים, היהודים עצמם היו עבדים, הגיעו לאירופה כעבדים. ברור שלא שמרו את מצוות העלייה לרגל, או את מצוות הקציר והבציר, כי לא היינו בארצנו. אבל למדו את כל המצוות כולם, לזה קוראים הלכה. יצרו עולם דמיוני חדש של המשמעויות החדשות של המצוות, לזה קוראים אגדה. כלומר, הלכה זה נתיב אחד, מחייב, מבוסס על תקדים, חייב לעמוד במבחן רציונלי, חייב לדבר לליבם של בני הדור במידת האפשר, וחייב ללכת עם שינוי הנסיבות. חייב. ההלכה הולכת. היא בארץ, היא לא בשמיים. ואילו האגדה, בין אם קוראים לה מדרש ובין אם קוראים לה היכלות, בין אם קוראים לה מיסטיקה, בין אם קוראים לה שירה, פיוט, תפילה, ברכות, כל המכלול הזה איננו מחייב אף אחד, הוא בתחום הרשות ולא בתחום החובה. כלומר, קבעו שתפילת העמידה מחייבת, את זה יצרו חכמים. אבל יש עוד 1,000 תפילות אחרות לרצונו של המתפלל. זה בתחום הרשות. ההלכה איננה בתחום הרשות. ההלכה היא בתחום החובה. אבל כל עולם האגדה על כל מרכיביו בתחום הרשות. עוד 2 משפטים על הדור של רבי עקיבא, ואז אנחנו ממשיכים הלאה. בדור של רבי עקיבא וחבריו קבעו את 2 המשפטים שיצרו את הספרות הקבלית. רבי עקיבא וחבריו אמרו, בשעה שהמקדש נחרב, המשיח נולד. מתוך הדיאלקטיקה של החורבן והאסון, נולדה התקווה המשיחית. אמרתי, אנחנו לא מוותרים להיסטוריה. חורבן, גלות, אסון, אין ירושלים, שריפה, 10 הרוגי מלכות, זוועות, חורבן ביתר, 100,000 הרוגים, לא מוותרים להיסטוריה. כשהמקדש נחרב וכל מה שאמרתי, המשיח נולד. יש לנו אופק, יש לנו תקווה, יום אחד נצא מחורבן לגאולה. זה היה הדבר הראשון שיצרו חכמים ברגע החורבן.
לא תאמרו, אוי לנו כי נחרבנו, כן תאמרו, בשל חטאינו גלינו מארצנו, אבל עלינו מוטל לתקן את העולם השבור. עלינו מוטל לגאול ניצוצות מתוך האפלה. עלינו מוטל לתקן את העולם. כלומר, הם ראו את האופק שלקראתו הם עובדים מתוך עומק החורבן לקראת עולם המשיח והגאולה. מה זה משיח? זה לא בן אדם, זה מושג. העולם המשיחי משמעו מאוד פשוט. הכל יכול להיות אחרת. זה המשמעות של משיח. הכל יכול להיות אחרת. היום אתם עבדים, מחר תהיו בני חורין. היום אתם חסרי ארץ, יום אחד תשובו לארצכם. היום אין ציון וירושלים, אתם עוד תחזרו לציון וירושלים, אם כל יום תגידו בתפילה לציון נרחה ברחמים תשוב. כלומר, הם יצרו אופק לפני ולפנים אופקים, כאשר לא היה יותר לפני ולפנים. לפני ולפנים זה השם של קודש הקודשים. לא היה יותר קודש קודשים בירושלים אחרי שנת 70 לספירה. אבל לאורך 1,000 שנה יצרו עולם משיחי אלטרנטיבי שאליו הם קיוו, לקראתו הם ייחלו וכן הלאה. עכשיו הדבר האחרון מהדור הזה. הם יצרו דבר חדש לגמרי שלא היה קודם. קודם את המשיח ואחר כך את בת זוגו השכינה. המושג שכינה שבוודאי שמעתם, שכינה היא המימד הנקבי של העולם האלוהי. הקדוש ברוך הוא כמובן הוא לא גבר ולא אישה, לא זכר ולא נקבה, אבל הקול שלו הוא קול גברי. בעברית כידוע אין פועל ניטרלי. כל פועל מוכרחים להטות או בלשון זכר או בלשון נקבה. כשאלוהים מדבר ב-24 הספרים של התורה, הוא מדבר רק בקול זכר. כלומר, הפעלים הם תמיד בקול זכר. ואילו אחרי החורבן, כאשר אין יותר שכינה בין בקודש הקודשים, אין יותר אלוהות בקודש הקודשים, מנסחים חכמים מושג חדש שקוראים לו שכינה, כשאין יותר משכן, כשאין יותר מקדש. הם קוראים להר שאין עליו מקדש יותר הר הבית, קיצור בית המקדש, כי אנחנו נחזור לבית הזה. אף פעם לא קראו להר הזה הר הבית עד שנחרב המקדש. קראו לו 999 פעמים במקרא הר ציון. הר ציון טבור הארץ, ציון מכלל יופי, משם אלוהים מופיע, מציון יוצא כל אלוהים. 999 פעמים הר ציון הוא הר הקודש, עליו עמד קודש הקודשים והמקדש. משעה שחרב המקדש, אמרו חכמים, אנחנו עושים מהפכה. במקום לקרוא להר הר ציון, הכאב גדול מדי, ציון היא ירושלים חרבה, נקרא לו הר הבית, ההר שאין בו בית, אבל יהיה בו בית בדמיון שלנו. להר הזה אנחנו נחזור בצורה כזו או אחרת. והשכינה שהייתה בקודש הקודשים, גלתה מקודש הקודשים בשעה שאין יותר קודש קודשים. המצאנו מושג חדש, שכינה בלשון נקבה, איכן היא נמצאת? היא קודם כל גלתה להר הזיתים. אחר כך היא נמצאת בכל מקום שיושבים שלושה ולומדים שכינה ביניהם. כלומר, השכינה גולה יחד איתנו. השכינה גלתה איתנו, כאילו כביכול לקחנו חוט מהמקדש, מעין חוט משי ארוך לאורך השנים, שקוראים לו שכינה. היה במקדש, הייתה במקדש נוכחות אלוהית. קוראים לו, אדבר אליך מבעד לבדי הארון. אני אדוני דובר צדק מגיד מישרים, מבעד לכנפי הקרובים. ככה נאמר במקרא. אבל אין יותר קרובים ואין יותר מקדש, אבל השכינה עזבה את המקדש ויוצאת לכל מקום שיושבים שלושה אנשים ולומדים בשפה העברית שכינה ביניהם. בכל מקום שקוראים תורה,
שלומדים משנה, שקוראים בסידור התפילה, שאומרים את הברכות בעברית, שכינה ביניהם. השכינה הפכה להיות כנסת ישראל הגולה. אנחנו כנסת הגולה הארצית בארץ, שגולה ממקום למקום, מגרשים מפה, מגרשים משם. השכינה גולה יחד איתנו. אוקיי, עכשיו, אנחנו רוצים לעבור בקפיצה גדולה 1,000 שנה. הגענו למאה ה-13. אני רק אזכיר שרבי עקיבא הלך לעולמו במאה השנייה, יחד עם רבי יהודה ורבי יהודה בן בבא ורבי חוצפית המתורגמן ורבי ישמעאל כהן גדול. אלה כולם 10 הרוגי מלכות שנהרגו על ידי הרומאים כי התעקשו ללמד תורה, התעקשו לעשות ברית מילה, הרומאים אסרו על כך, עסקו בלימוד תורה. הרומאים הרגו אותם על קידוש השם, והם אמרו, גם אם אתם הורגים אותנו, אתם לא יכולים לקחת מאיתנו את כוח הבחירה של החלש, שהוא הכוח היחיד שיש, והוא הכוח לבחור איך אתה חי ואיך אתה מת. היהודים בחרו למות על קידוש השם וללמד תורה. למות על קידוש השם וללמוד את השפה העברית. למות על קידוש השם וללמד את המילה, את המצוות, את השבת, את הקדושה וכן הלאה. זה האידיאל שלנו, כן? עכשיו עברנו, ואותו רבי עקיבא שמת על קידוש השם בשנת 132 לספירה ורבי ישמעאל, אלה הפכו להיות הגיבורים של ספרות ההיכלות שנכתבה לאורך כל האלף הראשון. רבי עקיבא עולה לפרדס, יורד מהפרדס, רבי ישמעאל נכנס לקודש הקודשים, יוצא מקודש הקודשים. בדמיון אין קודש קודשים 1,000 שנה. אבל הם עולים ויורדים ומספרים שירים ומספרים חזיונות ובונים עולם נעלם מופלא. בלשון שיר, בהשראת שירי תהילים, בהשראת שירת הקודש, בהשראת שירים שמצאנו במגילות מדבר יהודה. עולם שלם נבנה בכוח השיר, הדמיון והעקשנות, שאנחנו נמשיך לספר גם אם אתם משתיקים אותנו. גם אם הגענו כעבדים לספרד במאה השנייה, ועבדים לאוסטיה ברומא במאה הראשונה, כי בשל חטאינו גלינו מארצנו, וטיטוס הגלה אותנו לרומא, ואדריאנוס הגלה אותנו לספרד, כי הוא היה ספרדי למרות שהיה קיסר רומאי, אנחנו נמשיך לעשות את מה שצובנו עליו, אנחנו נשמור שבת ונלמד את כל הבנים, הילדים היהודים, ללמוד לקרוא בשפה העברית, כדי שיוכלו להמשיך לספר את זיכרון הקהילה שלהם מדי שבת כשכל הקהילה שובתת. גם העבדים דרשו זכות שביתה. היהודים יצרו קהילות קודש קטנות לאורך כל חופי הים התיכון. קהילה באלכסנדריה וקהילה באוסטיה, קהילה בברצלונה וקהילה בגירונה, קהילה בספרד בתרגונה וקהילה ביוון במקדוניה, בסלוניקי, באיזמיר, בכל מקום שהיה עיר נמל, שם הייתה קהילה יהודית. למה בנמלים? בנמלים, משום שחיכו ליהודים נוספים להגיע. היו קהילות יהודיות לאורך כל חופי הים התיכון. היו גם יהודים שנשארו בארץ. את הגברים הגלו, את הגברים החזקים שאפשר היה להשתמש בעבודתם ככוח עבודה לחפירה במכרות, להושטת צירות, לחציבת גשרים, לכל הדברים שצריכים הרבה כוח פיזי, את הגברים היהודים הגלו כשבויים. הם הגיעו לאירופה כשבויים, לא היה להם מעמד חוקי של בני חורין, וזכרו להם את העובדה המצערת הזו, כאשר 1,000 שנה לאחר מכן גרשו אותם ממקום למקום, אמרו להם, אתם באתם כעבדים לאירופה, מה שאמת בתכלית, ולכן אין לכם שום זכויות של אנשים חופשיים. אסור לכם לקחת אף פרוטה מכל רכושכם, כי אתם הכל הרווחתם מאיתנו בארץ שלנו, וכשמגרשים אתכם מותר לכם לקחת דבר אחד ביד,
אבל לא כסף ולא זהב, לא אבנים טובות, לא שום רכוש ששווה כסף במובן משמעותי. אנחנו נחזור לעניין הזה, תזכרו אותו. משום שכל פעם שהיהודים, שהתחום היחיד שהותר להם לעבוד בו כקבוצה, על ידי הכנסייה הנוצרית היה הלוואה בריבית, כי אסור היה להם לרכוש אדמות, כי הם היו עבדים. אסור היה להם לעבוד בתחומי המסחר של הגילדות. עכשיו אנחנו באלף השני. הם היו קשורות לכנסייה. אסור היה להם ללמוד בגופי הלימוד הנוצריים במאות הראשונות של האלף השני. הכל היה אסור ואסור ואסור. ליהודים האלה הייתה חירות אחת. ללמוד, לקרוא, לכתוב, לדמיין, לפנטז, בזמן שהרשו להם כתחום מסחרי לעסוק בהלוואה בריבית. למה? כי הנצרות פרשה כפשוטו את מה שכתוב בתורה, לא תשיך נשך לאחיך, כלומר בלשון פשוטה, לא תלווה כסף עם ריבית. אתם מכירים איזה בנקאי שרוצה להלוות בלי ריבית? אשמח להכיר. כלומר, אין בנקאים שמלווים כסף בלי ריבית, אלא מטעמי צדקה. אבל ביזנס לא מבוסס על צדקה, ביזנס מבוסס על השקעות ועל רווחים. כדי שתהיה השקעה נושאת רווח, מוכרחים ריבית. הכנסייה הנוצרית אסרה על ריבית לחלוטין. היא הייתה פנדמנטליסטית במובן שהיא קראה רק את פשט הכתוב. חכמים, מיד במאות הראשונות לאלף הראשון, יצרו חוקים שונים סביב הריבית. כן מותר להלוות בריבית ככה וכן מותר ככה. מסכתות שלמות עוסקות בדיני מסחר עם ריבית, כי הבינו שאי אפשר מסחר בלי ריבית. הכנסייה אסרה על זה. לכן היהודים היו המלווים בריבית. זוכרים את הסיפור של הסוחר מוונציה, שיילוק. זה מה שהוא עשה, הוא הלווה בריבית, הוא ציפה לקבל חזרה את ההלוואה. הנוצרים שנאו את היהודים בהשראת הכנסייה, שאמרה שרק חוטאים כמו היהודים הכופרים מלווים בריבית. הכנסייה אגב הייתה הלווה העיקרי מהיהודים. כלומר, הם שדיברו בגנות ההלוואה היו מלווים, כלומר לקחו מהבעלי הכסף היהודים הלוואות עצומות כדי לבנות כנסיות ולבנות טקסים וכל מיני. הלווים הגדולים השניים היו המלוכה. למשל, פרדיננד ואיזבלה מימנו את כל הרקונקיסטה מכסף של יהודים. ביום שהושלם גירוש גרנדה, 1492 בקיץ, באותו שבוע הכריזו על גירוש כל יהודי ספרד כדי לא להחזיר את החובות. כדי לא להחזיר אף פרוטה מהמיליונים שהיהודים הבנקאים נתנו למלכי ספרד, מתוך אמון ומתוך תמיכה במלחמה הנוצרית נגד המוסלמים, שזה היה אינטרס ספרדי מרכזי, אבל כדי לא להחזיר להם את הכסף, בגלל זה גירשו אותם. אמנם עטפו את זה בכל מיני, אנחנו רוצים ארץ נוצרית טהורה, וששום כופרים לא יהיו שם, לא יהודים ולא מוסלמים, רק נוצרים טהורים, אבל זה רק העמדת פנים. הסיבה הייתה כלכלית לגמרי. הם לא רצו להחזיר את החוב. אותו דבר קודם, 100 שנה קודם, זה לא הספרדים המציאו את זה. ב-1309, מלך צרפת גירש את היהודים, ומהכספים שהוא לא החזיר, הוא בנה את הלובר. הלובר כולו נבנה, ארמון מלכי צרפת, נבנה מהלוואות שמלכי צרפת לקחו מהיהודים, הבנקאים היחידים באותה תקופה, ולא החזירו. כמובן גירשו אותם באמתלאות. אתם הורגים ילדים, אתם רוצחים, אתם שקרנים, הכל שקרים. הסיבה הקונקרטית הייתה לא להחזיר. עכשיו אנחנו נמצאים במאה ה-13. בין 1096 ל-1296, כאשר הקרוסיידרס, הצלבנים, יצאו מגרמניה ומצרפת לכבוש את ארץ הקודש, היא ארץ ישראל, מידי המוסלמים. המוסלמים כבשו את ארץ ישראל במאה השביעית, והיו בה במאה השמינית והתשיעית והעשירית, עד שקם האפיפיור אורבן בשנת 1096 ואמר ככה, שימו לב,
כל מי שהולך לכבוש את ארץ הקודש מידי המוסלמים, פטור מלהחזיר חובות ליהודים. היו המון מצטרפים, למה לא נצא לטיול, קרנבל? לא צריך להחזיר חובות, וגם נקבל אינדוליגנציות, שזה מחילת חטאים, בנוסף לזה של ביטול חובות, כן? הוא עשה עסקה מצוינת. אלא שהצלבנים שיצאו כדי לשחרר את ארץ הקודש, לדעתם הנוצרית, מידי הכופרים המוסלמים, אמרו, while we are at it, בזמן שאנחנו כבר הולכים להרוג כופרים מוסלמים, יש עוד כמה כופרים בדרך, יהודים, נהרוג אותם. כשיורדים לאורך הריינוס, נהרוג את כל היהודים של קהילת וורמייזה, באותה הזדמנות נרצח את כל היהודים של קהילת שפיירה, זה מה שהם עשו, נכריח להתנצר את כל היהודים של קהילת רגנסבורג, נהרוג את כל היהודים של קהילת קלן. בהזדמנות שאנחנו הורגים יהודים, אנחנו גם פטורים מחובות של אלה שגרים שם. היה מדובר בהרבה כסף בדברים האלה, ובהחלט לא רק באהבת אלוהים. זה היה המצב ב-1296, כאשר הטרגדיה המחרידה של יהדות בעלי התוספות, יהודי אשכנז, היהודים שקשורים לרשי ורבנו תם ורבי אלעזר מוורמס, אלה היהודים שנרצחו ברובם או התנצרו בעל כורחם על ידי הצלבנים והכנסייה הקתולית, הקהילה היחידה שנשארה באופן יחסי, פחות פגועה מכל קהילה אחרת, הייתה הקהילה של יהודי ספרד, קטלוניה וקסטיליה. ובגבול המשותף שלהם עם צורפת, שאז הייתה תחת שלטון ספרד, בין נרבון ללונל, בין מונפליה, שמה באזורים האלה, שלא עברו בהם צלבנים, קמה הקבלה. שמה היא נוצרה, כי זו הייתה הקהילה היחידה שילדיה לא נהרגו, ואנשיה לא נשחטו, ורבניה לא נוצרו בעל כורחם, כלומר עברו בבפטיז, עברו הטבלה. הקהילה היהודית הספרדית אמרה, אנחנו עכשיו נקום ונעשה מה שעשו חכמים אחרי חורבן בית שני. אנחנו נבנה עולם יהודי חדש. אנחנו עושים דברים חדשים עתיקים, ככה הם קוראים לספר הזוהר, בארמית מילטה חדתין עתיקתין, דברים חדשים עתיקים. הם בחרו מכל העולם היהודי, זוכרים את הדימוי של השתי ושל הערב, הם בחרו מהעולם היהודי שקדם להם את הדור של רבי שמעון בר יוחאי, שמרד נגד הרומאים, ישב במערה לפי המדרשים, ישב במערה 14 שנה, למד עם אליהו הנביא, כתב ספר חדש, זה הכל אגדות כמובן. אבל הם סיפרו שבדור הזה, הדור שהם חיו בו אחרי החורבן הנורא הזה, אגב הדור שקוראים לו גזרות תתנו, תף תף נון וב זה 1096. זה הדור הטרגי שבו אמהות ואבות שחטו את הילדים שלהם, כדי שלא יחטפו בידי הכנסייה הקתולית להיות כמרים נגד רצונם. הדבר הזה מתועד בהרחבה הן על ידי נוצרים והן על ידי יהודים, ויש חוקרים שאומרים שזה הרקע לעלילות הדם. משום שהנוצרים שראו את היהודים שוחטים רק את הילדים של עצמם, את הילדים האהובים שלהם, כדי שלא ייפלו בידי הכנסייה, אמרו אם הם יכולים להרוג את הילדים שלהם, קל וחומר הם יכולים להרוג את הילדים שלנו. כמובן שמעולם לא היה אף יהודי שהרג ילד לא יהודי. הם הרגו רק את הילדים שלהם, את אהובי נפשם ואותם, לפי הציור שהיה בסוף מלחמת היהודים של יוספוס, שרבי אלעזר הכהן מספר בנאום חירות או מוות במצדה, מה אתם רוצים אחי גיבורי התהילה? ליפול בידי הרומאים, אז זה הרומאים הפגנים, ליפול בידי הרומאים ולהגיע כעבדים לרומא, לראות את נשותיכם הופכות לשבויות ופילגשים של הרומאים, את הילדים שלכם לעבדים, או אתם מעדיפים להרוג את הילדים, את עצמכם, את אהובי נפשכם, למות כאנשים חופשיים. באותה שנה של מסע הצלב הגדול, כלומר במאה ה-11, 1096, רבינו גרשום מאור הגולה,
אמר שספר יוסיפון, שהוא התרגום לעברית של ספרו של יוסף בן מתתיהו, קדמוניות היהודים, שנגמר בתיאור הדרמטי הנורא, איך היהודים הורגים את אהובי נפשם, אמהות ואבות, הורגים את הילדים ואחר כך את עצמם, הוא תרגם את הספר מלטינית לעברית, ואמר שזה ספר מספרי הקודש של העם היהודי, והיהודים האומללים קראו את זה כספר שרבנו גרשום הגולה נתן לו סנקטיפיקציה, וכשהגיעו למצב של חירות או מוות, הם בחרו חירות ומוות כאנשים חופשיים יהודים, ולא חיים בהשפלה כנוצרים קפואים. עכשיו, ככה היה בעולם הנוצרי. אני רוצה שתדעו היטב שבאותו זמן ובאותו מקום, סליחה, בעולם המוסלמי, מימון אביו של הרמב״ם ומשה בן מימון, בנו של מימון הדיין, פסקו בדיוק ההפך. אמרו בעולם המוסלמי, שימו לב, בעולם המוסלמי ולא בעולם הנוצרי, מוטב להתאסלם ולהישאר בחיים עד יעבור זעם ולחזור ליהדות, ולא, כמו בעולם הנוצרי, מוטב למות ולהיהרג ולחיות כיהודים, למות כיהודים ולא לחיות כנוצרים. כי עם האסלאם לא היה לנו חשבון תיאולוגי. האסלאם אף פעם לא אמרנו שאנחנו רוצחי אלוהים ורוצחי ילדים. כלומר, הנוצרים האשימו את היהודים בכל עוול, האסלאמים לא. המוסלמים אמרו, אתם תהיו בני חסות. כלומר, הרשו ליהודים להתאסלם בשעה של אסון ורדיפה, ולא הרשו ליהודים להתנצר מבחינת הפסיקה הרבנית בשעה של אסונות וגזרות. עכשיו, בתקופה הנוראה הזו, בדורות האלה, כשההיסטוריה הייתה קשה מכל קושי, אפלה ושחור, אמרו יהודי ספרד, הגיע הזמן לעשות מעשה רבי שמעון בר יוחאי ורבי עקיבא ורבן גמליאל, ולבנות את העולם היהודי מחדש. אנחנו נמציא מחדש את רבי שמעון בר יוחאי. הוא כולו בדמיון. רבי שמעון בר יוחאי של הזוהר הוא המצאה נפלאה של השראה יוצרת. על יסוד רבי שמעון בר יוחאי התנה מלפני 1,000 שנים. אלא שרבי שמעון החדש הזה של הזוהר הוא גיבור ספר הזוהר. ספר הזוהר זה Book of Splendor, ספר הזוהר, ספר האור, שבא להגיד ליהודים, מאחורי חשקת הגלות יש אור גנוז נפלא, והאור הזה הוא בהישג ידיכם, כאשר אתם בלילה עוסקים בפירוש מחודש של התורה, על פי שיטת הפרדס, פשט, רמז, דרש וסוד, על פי השיטה שאומרת, העולם נברא בספר מספר וסיפור, על פי מה שנאמר בספר יצירה 1,000 שנה קודם, כאשר רצה הקדוש ברוך הוא לברוא את עולמו, ברא אותו בלמד בית נתיבות פליאות חוכמה, ב-22 אותיות יסוד וב-10 ספירות בלימה, בספר מספר וסיפור. בואו נבנה עולמות חדשים כמו הקדוש ברוך הוא. כי הלשון, הדיבור והרוח הם אלוהיים והם אנושיים בעת ובעונה אחת. זוכרים את השכינה שהזכרתי שהמצאנו אותה בימי רבי עקיבא? כעת השכינה עלתה מדרגה. קוראים לה עולם הדיבור, קוראים לה כנסת ישראל, קוראים לה הקלה, כמו קלה וחתן, קוראים לה בת ציון הגולה. וכל קוראי ספר הזוהר נאמר להם שהם חייבים להלביש את השכינה במעשה המצוות שהם עושים. המצוות הן אותן מצוות, אין מצוות חדשות. אלא שהכוונה של המצוות היא חדשה לגמרי. כעת אתה אומר בזמן כל מצווה ומצווה, למען ייחוד קודשא בריחו ושכינתי. כדי לייחד את הקדוש ברוך הוא, הקול הזכרי, עם השכינה הקול הנקבי. הקדוש ברוך הוא תורה שבכתב. השכינה היא התורה שבעל פה, או אם אתם רוצים.
אוקיי. הקדוש ברוך הוא התורה שבכתב, התורה הכתובה, חוטי השתי שדיברנו עליהם. התורה שבעל פה, השכינה, היא התורה שאנחנו יוצרים. עם ישראל יוצר בלימודו, בדעתו, בחקיקתו, בדרשנותו, במעשיו. כלומר, הזכרי הוא חוטי השתי, הנקבי הוא חוטי הערב, השילוב בין השניים, הייחוד בין קודש הבריך ושכינתה, בין התורה שבכתב לתורה שבעל פה, בין העבר להווה, הוא שיוצר את העולם החדש שקוראים לו עולם ספר הזוהר. עכשיו אנחנו מגיעים לרבי יוסף קארו, שחי אחרי גירוש ספרד. אבל שימו לב, רק התחילו לכתוב את ספר הזוהר בסוף המאה ה-13, בעשורים הראשונים של המאה ה-14, ואמרו לנו שכל אדם מישראל, אנחנו מדברים רק על גברים כמובן, כי עד המאה ה-20 לא היו בנות אדם מישראל בעולם התרבותי של היהודים, כל הגברים היהודים שלמדו לקרוא ולכתוב מגיל 3 עד גיל 13 בשפה העברית, והיו אנשים שיודעים לקרוא ולפרש, יצרו דבר נפלא. הם אמרו, כל רגע שאנחנו לומדים ומפרשים ומפנטזים ויוצרים סיפורים חדשים, אנחנו בוראים עולם חדש בספר, מספר וסיפור. כל רגע שאנחנו בונים עולם חדש של פנטזיה, אנחנו מקרבים את ביאת המשיח. העולם הוא שבור ואנחנו מתקנים אותו. ב-1348, מחצית המאה ה-14, הגיעה המגפה השחורה. הגיעה אונייה, סתם אונייה, מקרים לסיציליה, אוניית מסחר. באונייה היו עכברים וחולדות מסוג שלא היה קודם באירופה. העכברים והחולדות מסיציליה הגיעו לאיטליה, מאיטליה לצרפת, מצרפת לגרמניה. הכנסייה אמרה, זה היהודים שהרעילו את הבארות, ולכן עלינו לשרוף את היהודים. יהודי ספרד ויהודי צרפת ואיטליה וגרמניה, האומללים, גורשו ממקום למקום או נשרפו חיים כאלה שמרעילים בארות. אין צורך לומר שהיהודים שתו את אותם מים בדיוק שכל אחד אחר שותה, ומעולם לא היה יהודי שירעיל באר של מישהו, כי המים שלהם ושל ילדיהם זה אותם מים שזורמים באותם בארות ובאותם אגני מים. אבל הנוצרים שתמיד היו רגילים לומר שהיהודים אשמים בכל דבר מאז שלפי דבריהם צלבנו את ישו, למרות שרק לשלטון הרומי היה זכות לקפיטל פנישמנט, לעונש מוות, כי רק לשלטון תמיד יש זכות לעונש מוות, בוודאי לא לקהילה שחיה תחת שלטון רומי. אבל בזמן שהיהודים מגורשים מצרפת ב-1309, מאנגליה ב-1290, מכל אירופה ב-1348, מספרד ב-1492, נאנסים בעל כורחם לחיות כנוצרים בפורטוגל 1497, מגורשים וטובעים בים, שליש מהעם היהודי נשאר נוצרי בעל כורחו בספרד ופורטוגל, שליש טובע בים והולך לאיבוד במדבר בקיץ הנורא של 1492, ושליש מגיע לעולם המוסלמי, לחופי צפון אפריקה, לטורקיה, ליוון, לאימפריה העות'מאנית, ומתחיל לבנות מחדש את העולם היהודי החרב. רבי יוסף קארו היה האדם הראשון ששמע שעולם הדיבור, השכינה, כנסת ישראל, מדברת בו. כאילו שאלוהים דיבר למשה, ככה רבי יוסף קארו, שערך את כל המשנה ואת כל התוספתא ואת כל התלמוד הירושלמי ואת כל התלמוד הבבלי ואת כל הראשונים והגאונים והתוספות והרבנים והרמב״ם והטורים והריף, ואת כל אלה ביחד הוא אסף לבית יוסף, והכריע מתוכה מה ההלכה. הוא זה שאמר, אני שומע קול מדבר בי. לקול הזה קוראים, אני אדוני דובר צדק מגיד מישרים. הוא קורא לקול הזה קול דודי,
והכל שמדבר אליו אומר, אני המשנה, אני השכינה, אני כנסת ישראל, אני בת ציון הגולה. ומה הקול הזה אומר לו? אל תפסיק ללמוד אף רגע. תארו לכם להגיד לרבי יוסף קארו, אל תפסיק ללמוד. ברור שהקול הזה זה אמא יהודיה מופנמת, כן? אל תפסיק ללמוד אף רגע. האדם שכתב את בית יוסף, את מגיד מישרים, את כסף משנה, את אבקת רוחל, את שולחן ערוך, האדם שכתב ספרייה שלמה, לא ספר, הקול הפנימי שלו, שמגדיר את עצמו, אני אדוני דובר צדק מגיד מישרים, ומגדיר את עצמו, כל דודי הנה זה בא, מדפק ודובר בפי, ואומר לו, אני השכינה, אני כנסת ישראל, אני המשנה, אני הנשמה, אני מדברת בפיך, ומה היא אומרת לו? אל תפסיק ללמוד אף רגע. איך אומרים? החידש, האמא היהודיה, אל תפסיק ללמוד אף רגע. קומו ועלו לארץ ישראל, כי אין כל העיתים שוות. בכל רגע ורגע שאתה לומד ומלמד, והחברים לומדים ומלמדים, אתם מייחדים את הקדוש ברוך הוא והשכינה, את התורה שבכתב והתורה שבעל פה. אתם גואלים אותי, ככה אומרת השכינה. אתם מלבישים אותי, אני ערומה ממצוות שאי אפשר לקיים. אתם מעלים אותי לעולמות עליונים, והמשיח יבוא. על ידי הלימוד שלכם אתם מקרבים את ביאת המשיח. קארו ושלמה אלקבץ ומשה אלשיך ששמעו את השכינה מדברת בגרונו של רבי יוסף קארו בחג השבועות בשנת 1533 באדריאנופול, אדירנה, קמו ועלו לארץ ישראל בשנת 1535. הם יסדו את צפת, ודאי שרבים מכם היו בני הארץ היו בצפת, גם אלה שגרים כאן ביקרו בארץ ישראל והיו בצפת, את צפת עיר המקובלים. יסד רבי יוסף קארו, שהשכינה אמרה לו, קומו עלו לארץ ישראל, אין כל העיתים שוות. קארו דיבר בקול רם, מתוך אובדן חושים, בהתגלות ליל חג השבועות, באדירנה, כאשר הגיעה אליו הידיעה הנוראה, שחברו שלמה מולכו נשרף על המוקד בידי האינקוויזיציה ב-1532 במנטובה שבאיטליה, כי הוא היה קונברסו נוצרי שחזר ליהדותו. הכנסייה אמרה אף יהודי נוצרי לא יחזור ליהדותו, כי הבפטיזם, ההתנצרות, זו פעולה בלתי חוזרת. אי אפשר להיות בפטייזד, להיות מנוצר ולחזור להיות יהודי. שלמה מולכו עלה על המוקד ואמר, על 24 השנים שחייתי כנוצרי, אני מצר צער רב ואני רוצה לכפר על חטאיי כלעלות להישרף כקורבן לעולה. אינני רוצה לחזור בי, נתנו לו הזדמנות לחזור בו, אינני רוצה לחזור לעולם הנוצרי, אני מאוד מצטער על השנים שחייתי כאנוס מבלי ידיעתי, הוא לא ידע שהוא יהודי, והוא נשרף באמצע הרנסנס, באמצע מנטובה שבאיטליה ב-1532 בנובמבר, וכשהידיעה הגיעה לרבי יוסף קארו, קארו התעלף, ואז הקול של השכינה באמצע תיקון ליל שבועות דיבר מתוכו. אמר לו, אל תפסיקו ללמוד אף רגע, כל רגע שאתם לומדים אתם מעלים אותי, כל רגע שאתם עוסקים בלימוד ודבקות, אתם מחזקים את כוח המשיח והגאולה, ומפחיתים את כוח הגלות והסבל. תלמדו, תלמדו, תלמדו. זה מה שהם עשו. בצפת כתבו מאות ואלפי עמודים ועשרות כרכים. קבלת צפת החייתה את כל עם ישראל לאורך 400 השנים הבאות. כפי שאתם יודעים, ואני לא אעריך, אני מסיימת במשפט הבא, כל העם היהודי סבל סבל רב בגירוש ספרד 1492, ברדיפות האינקוויזיציה לאורך כל המאה ה-16 נגד יהודי ספרד האנוסים בעל כורחם,
בגזרות חמלניצקי במאה ה-17, בגזרות ופרעות במאה ה-18, וכשהבשט עולה לשמיים ופוגש את המשיח, הוא שואל אותו, מתי תבוא אדוני? ואז הוא עונה לו, כשיפוצו מעיינותיך חוצה, כשתלמד את כולם מה שאני לימדתי אותך. מה לימד המשיח את הבשט? ובזה אנחנו מסיימים, כדי שגם אתם תדעו מה אמר המשיח לבשט. בכל אות ואות של לשון הקודש יש עולמות, נשמות ואלוהות. לשון הקודש אני הוספתי למען הבהירות. המשפט של המשיח, בכל אות ואות עולמות, נשמות ואלוקות. כשאתם לומדים באותיות של לשון הקודש, אתם יוצרים את קהילת הזיכרון היהודית, שמייחדת בין הקדוש ברוך הוא והשכינה, בין התורה שבכתב לתורה שבעל פה, בין העבר להווה ולעתיד, ואתם גם תזכו לראות את הגאולה בימיכם ובזמנכם. אחרי 2000 שנה זכינו למדינה ריבונית בארץ ישראל, שנקנתה לנו בייסורים רבים, ב6 מיליון הרוגים, בהיסטוריה של כאב לאורך 2000 שנה. אבל העובדה שאנחנו כאן מדברים עברית, קוראים וכותבים בעברית, מתפללים ומברכים בעברית, גם אלה שלא יודעים היטב עברית, מתפללים מאוד יפה את השירים והתפילות בעברית, גם אם בטרנסקריפציה ספרדית. אני שמעתי בבית כנסת עמיחי 700 איש שרים תהילים וברכות, גם אם לא כל אחד יודע את כל המשמעות של כל מילה. ותזכרו, אנחנו מדברים עברית, בעוד שאף אחד לא מדבר בבלית, אקדית, אשורית, ארמית, הם כולם היו עמים גדולים, אבל לא היה להם תרבות של עולם נברא בספר מספר וסיפור. תרבות של לשון הקודש, רוח ודיבור. תרבות שכל 7 ימים שובתים כדי להתכנס ביחד, כדי לקרוא ולזכור ולספר, ולהנחיל מדור לדור את מה שכתוב במגילות מדבר יהודה, רוחות דעת, אמת וצדק בקודש קודשים, רוחי שלום, חירות ושוויון לכולם מאירים. תודה רבה לכם. לשנה טובה תיכתבו ותחתמו. שימו לב, לשנה טובה כולכם יודעים. אנחנו רוצים תמיד שנה טובה, לפחות כמו זו שהייתה, והלוואי הרבה יותר טובה. למה תיכתבו ותחתמו? כי אצלנו כל דבר כתוב קדוש, וכל דבר קדוש כתוב. אנחנו מחזיקים מהקשר בין העולם הנגלה לעולם הנסתר, בין העבר לעתיד וההווה, ואנחנו אומרים דבר אחד חשוב. בתורה כתוב, אלה מועדי אדוני מקראי קודש אשר תקראו אותם במועדם. הזמן שלנו מקודש, כי החירות מקודשת. התשתית של העם היהודי שהתחיל כעבדים היינו במצרים, היא החירות מקודשת לבני כל העם היהודי, ואנחנו רוצים לתת אותה כמתנה לכל בני העולם. החירות שלנו הייתה תלויה במספר 7, מדי 7 ימים שבת, מדי 7 חודשים ראשונים בשנה המקראית שמתחילה בחודש ניסן, 7 מועדי אדוני שבהם לא עובדים, מדי 7 שנים שנת שמיטה שבהם לא עובדים, מדי שבע שבתות שנים יובל שבהם לא עובדים. מה זה כל הזמנים האלה? אלה מועדי דרור, מועדי חירות, מקראי קודש. בכל 70 ימים בשנה שאנחנו לא עובדים, אנחנו מקדשים את החירות, אוהבים את הדעת, מרחיבים את הצדק והשלום והשוויון והחירות לטובת העולם כולו. כשאנחנו אומרים לשנה הבאה בירושלים, או לשנה הבאה לשנה טובה יותר, תיכתבו ותחתמו, אנחנו רוצים שכולם יתברכו בשלום, בצדק, בדעת, באמת, בשוויון ובחירות. שנה טובה לכולכם באשר הנכם.